אתם זוכרים שהאוויר אנחנו לוקחים כשאנחנו מתדלקים את הגוף, כמו אוטו, שאנחנו בסוג של הרפאיה. סוף סוף אלפי מורים בישראל יכולים לנשום לרווחה ולדבר במנוחה. תנו לי את השין. אמנם גבי שדה הוא זמר אופרה עסוק, אבל הוא מוצא גם את הזמן להעביר סדנה לשימוש נכון בקול ובנשימה למורים בבית הספר. בוא, אני מרגיש את תיבת התעודה שלי עוד מעט מתפוצצת. הקרן לקידום מקצועי של הסתדרות המורים מציעה סדנה חדשה בשם יש קול ויש עונה, הנותנת מענה לבעיה כאובה במיוחד אצל אלפי מורים בישראל. אני לעתים מוצאת את עצמי מגיעה הביתה אחרי יום עבודה מותשת עם סחרחורות וכאבי ראש, מכיוון שאני לא נושמת נכון, אני מרימה את הקול והחמצן לא מגיע למוח. אני בעצמי עברתי כבר 3 ניתוחים על מיתרי הקול בגלל יבלות, ולכן ראיתי את הנושא הזה כמאוד חשוב להביא אותו כסדנה לחדר המורים. זה כמו משאבת אופניים. איפה אתם? יאללה! בסדנה לומדים המורים איך להימנע מצרידות וממאמץ מיותר של מיתרי הקול, איך לא לצעוק ועדיין להפיק קול חזק וסמכותי מול 40 תלמידים בכיתה. ללא ספק משימה לא פשוטה. מה זה לנשום נכון? שאולי הנה האוויר, את נושמת דרך האף, האוויר מגיע למטה ולא פה. את השין, תוציא לי שין. מעולה. תאמיני לי, זה בריאות. את פשוט תקבלי בריאות. אולי אתה תפתור לי את הבעיות, 12 שנה לא מצליחים לאתר את הבעיה שלי. אין לי בעיה. לשלוט על התלמידים מעבר לכל שאר הטכניקות, וכדי בכלל להעביר את המסר, אם אתה לא יודע להשתמש בקול, אתה פשוט גומר את עצמך וזה הופך להיות סבל פיזי. בסדנה אחת, לפעמים 2 מפגשים או מפגש אחד, אתה מקבל טכניקה יישומית איך לנשום ואיך לדבר נכון. כי אז שמעו אותם בכל העיר. וואו, איזה יישום מדהים! אני רוצה להודות בהזדמנות זאת לקרן לעידוד מקצועי שחשפה אותי לסדנה הזאת ונתנה לי כלים להתמודד ביום-יום עם העבודה שלי. כמובן, אני צריכה להמשיך ולתרגל בבית את מה שקיבלתי, את הכלים שקיבלתי. תודה. ולסיום, הכין גבי שדה המנון אופראי לכבוד המורים המשתתפים בסדנת יש קול ויש עונה. כל אחת בלי צרידות, כחכוח ופחד. לידיאמו, המור, פראי קוליצ'י פיוגלי בצ'ברה, אסי. תודה רבה!